לכאן למטה, אני יכול להתחיל להוריד אותו מפה. אם אתה רוצה, תעשה הכל עם סקיו, אין בעיה. כן, רק שתראה שהסקיו הכי קטנה היא כבר רחבה. או שאמרתי, אז אתם יכולים להיכנס עם זה, אבל מה אתם צריכים מאוד מאוד להיות זהירים עם הכלי הזה, למה הוא נוטה לרדת למטה? כי זה הרבה. יכול גם לבוא בצורה כזו, כן, שהיא יותר מסוכנת, אבל... או שתיכנס עם הפארטינג טול שלך בבית, ועם זה אתה גם יכול לעבוד. זאת אומרת, אין לך בעיה, אתה יכול עם...